שלום חברות וחברים. עוד בשבע בערב ביום ראשון, נתניהו התנגד להעביר את חוק ההסדרה. לפני פחות מחודש, בנט ושקד עוד אמרו שחוק ההסדרה לא יעבור ושאין מה לעשות, עמונה תפונה. כי במדינה דמוקרטית, א' מכבדים את פסיקות בגץ וב' מדינה לא יכולה לאפשר לאדם פרטי אחד לגזול את האדמה של אדם פרטי אחר, גם אם הוא כבר בנה שם בית. ליברמן אמר שעמונה תפונה ושזאת גחמה פוליטית. ואז ביום רביעי הם כולם וכל הקואליציה שלהם הצביעו בעד והעבירו בקריאה טרומית את חוק ההסדרה. אמרתי לעצמי, לא הבנתי. הרי הם עברו שהחוק לא יעבור כי הם יודעים שאי אפשר להעביר אותו, כי הוא מנוגד לחוק שלנו, לחוק הבינלאומי, כי הוא גורם נזק עצום למדינת ישראל, כי הוא יוביל אותנו לבית הדין הבינלאומי בהאג, לאימות עם רוב בעלות הברית שלנו, הוא יסכן אותנו בסנקציות. הרי היועץ המשפטי לממשלה שהם עצמם מינו, אמר להם שבשום אופן אי אפשר לחוקק את החוק הזה, שפוגע בשלטון החוק ופוגע בבית המשפט העליון, ושהוא, היועץ המשפטי לממשלה, לא יגן עליו בבגץ. והם עצמם, כולם אמרו שהוא לא יעבור. אז באיזה עולם הם הצביעו בעדו? זה בעולם שבו יש תחרות מי יותר ימני, קיצוני ואלים. אחרי ששקד ובנט אמרו שעמונה תפונה ולא תהיה הסדרה, 25 חברי כנסת של הליכוד חתמו על מכתב שקורא לחוק ההסדרה. את זה שקד ובנט כבר לא יכלו להרשות לעצמם. הליכוד יאגף אותם מימין? הם הליכוד ימצאו חן בעיני 40 המשפחות בעמונה ו9 המשפחות בבית אל יותר מאיתנו? בחיים לא, אנחנו נראה להם מה זה. אנחנו נביא את החוק הזה שאי אפשר להעביר אותו ונעביר אותו על הראש שלהם. לא נסכים אפילו לחכות שבוע למצוא אולי פתרון אחר. וככה, כל המנהיגים כאילו האלה, כל אמר ביטחון חזק מול חמאס עלק, ושר הביטחון עונש מוות למחבלים עלק, ובנט למסור את הנפש על סיפוח עלק, התקפלו כמו פחדנים קטנים ועלובים מול 40 משפחות ובעיקר בתחרות האגו ההזויה הזאת של עצמם. מילא, אילו היו מסכנים ככה את מדינת ישראל ואת הביטחון שלנו בשביל שלמות הארץ. אבל זה בשביל שלמות הקואליציה, בהתנהגות של ילדים בני 4 שהגננת שלהם יותר ילדותית מהם. עכשיו הם סומכים על בגץ שיבטל את החוק, אז הם יוכלו שוב להאשים את בגץ ולהסיט נגדו, ששלא ישימו לב שהבעיה היא הם, לא בגץ. ככה נראית הממשלה שלנו. פלא שאנחנו לא מנצחים את חמאס? הממשלה הזאת משקרת לעצמה, לבוחרות ולבוחרים שלה ולכולנו. כולם יודעים שהחוק הזה לא יפתור שום דבר. הם יכולים לחוקק חוקי גזל, כמו שבני בגין קרא לזה בצדק, כמה שהם רוצים. זה לא יגרום לפלסטינים להיעלם. וזה לא יפתור את הבעיה של ההתיישבות. זה רק יוסיף להם עוד ועוד משפחות שהתיישבו ביודעין, באופן לא חוקי, במקומות ששייכים לאנשים אחרים. ואחרי שנים יצטרכו לפנות אותם, והם יאיימו במלחמה. הפעם הם הלכו הרבה יותר רחוק, אבל הנועל הזה הרי חוזר על עצמו. וכל פעם הם הולכים עוד יותר רחוק וגורמים עוד יותר נזק. ואנחנו כולנו לכודות ולכודים בתוך המערבולת ההרסנית הזאת, שכבר נשמעת לנו כמו קלישאה. אבל היא הורסת אותנו. ואנחנו נהיה במערבולת הזאת, עד שנחליט למצוא פתרון לסכסוך עם הפלסטינים. עד שנחליט שאנחנו בוחרות ובוחרים בציונות, במדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, ולא במאחז בלתי חוקי, קיצוני ואלים. ואני אגיד לכם משהו, גם אם זה ייקח עוד קצת זמן, אנחנו נעשה את הבחירה הזאת. שבת שלום.